אנחנו קרובים לקו המגע, לקו הגדר כאן. ממש אפשר לראות פה את הבתים שצופים עלינו כאן. עמדות חיזבאללה שמסתכלות למרחב כאן. בתוך מבנה בטון, מטרים בודדים מהגבול הכי נפיץ במזרח התיכון, נמצא מה שנותר מהנשק האסטרטגי של חיזבאללה. מנהרה שנועדה להעביר בחשאי מחבלים לשטחנו. מנהרה 27 מטר עומק, שנראית כמעט ומוכנה ליציאה, ונמצאת בנקודה מאוד מאוד קריטית. 4 שנים אחרי שנחשפה המנהרה בין מטולה למשגב עם, אנחנו האזרחים הראשונים שזוכים לתעד אותה מבפנים. זה פיר המנהרה, ובעצם פה קדחנו לפגיעה במנהרה, ועל הקדח שפקדחנו בעצם יצאנו קידוח רחב יותר כדי לחקור את המנהרה עצמה. בדבר הזה מורידים כלבים, רובוטים ובני אדם לטובת החקר וללמוד. לפני 4 שנים חשף צהל את 6 מנהרות חיזבאללה ואת תוכנית הארגון לחדור לישראל ולפגע. 2-1. 4 מנהרות פוצצו או נאטמו. 2 מתוך 6 לא הושמדו. 1 לטובת חקר והצגה בפני דיפלומטים זרים וכל מי שיכול לסייע בהסברה. והשנייה נחשפת כעת לראשונה. היא יוצאת מכפר קילה בלבנון ומגיעה למטעים של מטולה. מנהרה זו נאטמה רק בצידה הלבנוני. כמויות אדירות של בטון הוזרמו לתוכה. כך נראו רגעי המבוכה כשהבטון יצא מהמבנה הלבנוני שבתוכו נחפרה המנהרה לישראל. כאמור, עד היום לא הורשו עיתונאים לתעד את המנהרה מבפנים. זה בעצם פיר שקדחתם, אבל הפתח היה אמור לצאת בצורה אלכסונית איפשהו בהמשך. נכון, הפיר עצמו זה רק הנקודה להתממשק לתוך המנהרה עצמה. כשנרד למטה אנחנו נראה יציאה או עלייה, טיפוס, לכיוון ממש דרום. 27 מטר, פעם ראשונה. בוא נראה מה חיזבאללה יודעים לעשות. טוב, אנחנו בתוך החושך. זה יורד, יורד, יורד. מאוד צר פה, לא מעט שפשופים ומכות. כשאתה מתרגל לחשיכה ולאוויר הדחוס, נגלית לעיניך מנהרה שעומקה כ-30 מטרים ועורקה כ-100 מטרים לתוך שטח ישראל. בעצם מפה היו אמורים לפרוץ אנשי כוח רדואן, יחידת העילית של חיזבאללה, לתוך שטח ישראל. נכון מאוד. אנחנו גם רואים את המנהרה שהיא מאוד רחבה, מוכנה ליציאה, יוצאים החוצה ומבצעים פיגוע. כמה זמן לקח להם לעבוד על זה? שנים רבות. התנאים כאן מאוד לא פשוטים, יש כאן מעט מאוד חמצן, הכל כאן רטוב, לחות מאוד מאוד גבוהה, ונשארו כאן גם עדויות, כמו הקסדה הזאת, ואולי העדות החזקה מכל זה המקדח הזה, מקדח כוס שפשוט נכנס כאן בקירות, ואיתו כל פעם מוציאים ליבה בגודל כזה, וכך שעות חופרים פה, קודחים, עבודה מאוד מאוד סיזיפית שאפשר להבין שערכה שנים ארוכות. קל לדמיין את אנשי חיזבאללה מצטופפים כאן ומתכננים להגיח בשטחנו, באזור שאינו נצפה, רגע לפני שהם מפתיעים את ישראל. מאחורי לבנון, ירידה מאוד מאוד תלולה, בשבילם זאת עלייה מאוד תלולה, בשביל להגיע לגשר לפער בעומקים, כדי לצאת החוצה. אנחנו ממש רואים את הטיפוס המאוד מאוד חד. המנהרה בנקודה הזאת מקבלת זווית מאוד מאוד חדה. כאן מחבלי רדואן אמורים היו לעלות בזווית מאוד חדה ולפרוץ בבת אחת על פני השטח בתוך מדינת ישראל. זאת מכונת הקידוח, איתה הם עבדו. אפשר לראות את המקום שבו היא נעצרה עמוק בתוך שטח ישראל, ואפשר להבין עד כמה המבצע הזה, מגן צפוני, הגיע בזמן. מבצע מגן צפוני התנהל בחשאיות רבה. ביום שבו נחשף המבצע, ירד אחד מחופרי המנהרה, איש חיזבאללה, לבדוק את מצבה. הוא לא ידע שלוחמי יהלום הכינו לו הפתעה. מטען חבלה ומצלמה שתיעדה הכל. אנחנו מפעילים את המטען על החיזבאללה שעולה למעלה, ובעצם מתפוצץ המטען, והוא נופל אחורה. את כל המדרגות נפצע גם, ומפונה החוצה, מתוך המנהרה. והייתה אפשרות בעצם גם להרוג אותו. זאת אומרת, היה כאן ניסיון להעביר מסר. אמת, היה ניסיון להעביר מסר מאוד משמעותי פה לכל ארגון החיזבאללה, ומסר חשוב מאוד לתושבים שיש פה צבא חזק שיכול להגיע לכל נקודה ולעשות הכל בצורה הטובה ביותר. לקחנו לו פה דבר אסטרטגי שהוא בנה עליו לטובת התקפות שלו. האם יש מנהרות נוספות? אין מנהרות נוספות שאני יודע להגיד לך עליהן.
שעוברות מלבנון לישראל. אני כן יודע להגיד לך שאנחנו עובדים כל הזמן, בודקים כל הזמן, מחפשים כל הזמן, עוקבים אחרי הדבר הזה. אני מבין שגם הוא מבין את זה, ואני חושב שהוא חטף פה מכה די קשה, ולכן להערכתי כרגע אני לא מכיר שיש מנהרות. בעת האחרונה מורגשת עליית מדרגה בהתבטאויות של חיזבאללה, בעיקר על רקע סוגיית אסדת קריש, וגם בהתגרויות מול חיילי צהל. מדינת לבנון נמצאת היום במצוקה קשה. זה לא מונע מארגון חיזבאללה להפנות את המשאבים שלו לבניית כוח מול ישראל. יש עלייה בתעוזה או בחוצפה של אנשי חיזבאללה? חיזבאללה, כמו שראינו את זה גם כן, בונה עמדות קרובות לגדר. העמדות האלה יש בהן הרבה יתרונות. אני מצליח ללמוד עליו לא מעט, אני חושף אותו לא מעט, אבל גם יש בזה קצת יותר תעוזה ממה שהייתה פעם. לי זה עוד מטרות להשמיד, ואני עוקב אחריו, ואני מוכן. תושבי הצפון מוטרדים על פי רוב מבעיות אחרות, כלכלה, תעסוקה, חינוך ועוד ענייני יום-יום. קל להתמסר לשקט שיש לאזור הזה להציע, שקט שעלול להיות מופר בכל רגע. מדהים לחשוב איזה עולם מלא רוע, מתרוצץ כמה מטרים מתחתנו, מתחת לחיים הנורמליים של מדינת ישראל.